חברת המועצה. ברור שאני לא ישנה בלילה שלפני יום התלמיד. אנחנו מורים לספורט. ברור שאנחנו יכולים לעשות את מה שאנחנו נותנים לתלמידים שלנו לעשות. אנחנו המורות למתמטיקה, ברור שיש לנו מחשבות בתיק. אנחנו המורות לעברית מדברות עברית תקינה. טוב, אני הולכת למלות את הבקבוק. אנחנו מורות להיסטוריה, ברור שכולם ירדמו אצלנו בשיעורים. אנחנו המורים לשלח, וברור שחיפה נמצאת במרכז הארץ, זה ברור. אנחנו מורות לאנגלית, ברור שאנחנו משתמשות בגוגל טרנסלייט. obviously. אני רכזת, ברור שתמיד יהיו לי ערימת של זכויות שאינם תקניים בחדר. טוב, אני גם מורה לשלח, וברור שבתור מורה לשלח אני מכיר את כל העצים בבית הספר, זה בארץ. זה למשל, זה עץ חרוב. אני המנהלת, ברור שאני אזרום עם השטויות של המועצה? יהודה, תכניס את הרכבת עלים, תכניס. מה זה, אפרת, איפה את? איפה אני? מאחורי כל הסוואטשרים בלי הסמלים של בית ספר.